עכשיו בואו קצת נעמיק את הקרקוע שלנו, אני רגע עוברת לפרופיל ונעשה ככה. בשאיפה אני דוחפת את הרצפה עם העקבים ולוקחת אוויר, מיישרת ברכיים, לא נועלת אף פעם אבל מיישרת. בנשיפה אני נותנת לעצמי להתמסר אל המשיכה הזאת של הגרביטציה, שוב על ידי ההתיישבות הזאת, אוקיי? שאיפה דוחפת את הרצפה, ברכיים מתיישרות, נשיפה מתיישבת ומתמסרת גם אל הגרביטציה וגם מאפשרת לכל המשקל שלי להיכנס לכפות הרגליים שקצת מתרקחות אל הקרקע, כן? הן מתרקחות להחזיק, הן גם מוחזקות על ידי הקרקע. אז בואו נעשה את זה. עם הזמן אני אוסיף כמה דגשים. שאיפה, דוחפת, נשיפה, מתאגנת. שאיפה דוחפת את העקבים, נשיפה יורדת אל הקריות. שאיפה דוחפת את העקבים, ברכיים מתיישרות. נשיפה, משקל עובר אל הקריות, יורדת. כמה פעמים את זה בשקט. כבר אתם פוגשים איזה רטט קטן כזה, ואם כן זה מצוין, כי זה אומר שיש לנו קצת יותר אנרגיה בגוף, קצת יותר טעינה בגוף, וחלק ממנה אפילו קצת עודף ומתחיל קצת לצאת החוצה, להתפרק, מין הערקה כזאת, כן? אל הקרקע, דרך הרטט הזה. שרירים, רקמות רכות שהן קצת קפואות, כשהן נטענות, כשהן מתעוררות, הן מתחילות לרטוט. נשיפה. יכול להיות שכבר יש רטט, יכול להיות שיש כבר כל מיני סימנים שמערכת העצבים מגיבה, בליעה ספונטנית, פתיחה של נשימה או איזו הנחה אקסטרה.